בוקר עצוב וכואב, ישראל. כבר כמה ימים עצובים מאוד. בכל זאת נסה לשתף אותנו בשביל כל עם ישראל שצופה בנו כרגע בתחושות ובהרגשה האישית שלכם מעבר לתחושה של עם ישראל כולו. התחושות הן מאוד מאוד, עדיין קשה לעכל את זה, זאת אומרת אנחנו אלם, זה בעיקר, זה בא פתאום, זה לא היה צפוי, זה להרגיש פתאום הביטוי כספינה שבת קברניטה, זה ממש ככה. אין את מי לשאול, אין לנו איך להמשיך, אבל השם יעזור. אתה הגעת לכאן סמוך לקבר, מדוע, למה לא להשתתף בלוויית ליד הבית למעשה? כי כנראה שיהיה עומס מאוד גדול כשהמיטה תגיע לפה, ואני מעדיף להשתתף בקבורה מאשר במסע הלוויה, שגם הקבורה זה בעצם חלק ממסע הלוויה, אז אני מרוויח את שתי הדברים. אתה יודע לספר לנו על הרגעים האחרונים של הרב? זה היה פתאומי, זה היה ממש ההוכחה לכך שזה היה פתאומי, כי שתי ילדים שלו, שתי בנות שלו לא היו בעיר, נסעו לשבת, היו לפורים בירושלים, והם חזרו, הזעיקו אותם מיד, זאת אומרת, הוא שכב במיטה, הפסיק לנשום, ובאותו רגע פשוט נפטר. ניסה לעשות החייה, אבל זה כבר לא היה מאוחר מדי. זאת אומרת, עד אז קריאת מגילה, משלוח מנות, הכל היה רגיל. הוא מאוד נחלש, עד פורים בבוקר קריאת מגילה, הוא חלש בתקופה, אבל היה בסדר שם הזה. במהלך פורים שלנו, של בני ברק, הוא יודע לי, בבוקר הוא קרא לסיטורציה קצת, וראו שמשהו לא בסדר, אבל לא חשבו שברמה של מסכנת חיים. 24 שעות ונגמר. תראה, בן הסם יש לך אלפי סיפורים על הרב, בכל זאת סיפור אחד שאתה יכול לספר לנו כרגע. עולה לי משהו בראש, דוגמה אחת. אני לא יודע אם יבינו את זה, אבל אני אנסה להסביר את זה. היה פעם אחת לפני כמה שנים שהייתי שם, והוא הרגיש לו טוב קצת, הוא אמר שיש לו מרירות בפה, מר בפה. הבן שלו אמר לו, אני אביא לך שוקולד. הולך, הביא לו שוקולד. אז הוא שואל, כמובן, מה מברכים על זה, זה כל דבר שיבוא לו לאכול מיד, מה ברכה? ואחר כך הוא שאל, איך לוקחים את זה? איך אוכלים את זה? זאת אומרת, זה בולים את זה כמו כדור, לועשים את זה, מוצצים את זה, הוא לא ידע איך אוכלים שוקולד. בגיל 90, ואני זוכר את האלים שלי באותו רגע, כאילו, איך אפשר בכלל? האדם שלא ידע, סתם של להפיג מרירות בפה, אבל כן, הוא פשוט היה מנותק מהעולם, הוא לא התעסק בשום דבר אחר, רק לימוד תורה, ברמה שאני לא יודע אם קיים היום, אולי קיים, אבל נדיר מאוד. מוטי, אתה נראה שלא קיים, אני רואה גם את הקריאה כאן על בגדיך. מוטי, אנחנו רוצים לשאול שאלה, מוטי. ממשיכים מכאן? יש כאן שאלה מאולפן גם, כן יהודה, כן, אנחנו שומעים אותך. אם הרב הולך יכול לספר לנו על הבחירה בחלקת הקבר הזאת. על חלקת הקבר הזו, מדוע בחרו כאן? אני הבנתי שהנהג שלו קנה את ארבע החלקות. דבר ראשון, הוא קבור ליד רעייתו, הרבנית בת שבע, שקנו את הקבר הזה, קנו את זה לשניהם. היה שותף בזה הרב מאיר ספסקי, שהיה מאוד מאוד קרוב גם אל הרב וגם לאבא שלו, והוא טיפל בזה, הוא התייעץ עם הרב אם זה טוב לו החלקה הזאת, מי מצד השני, הרב אסומן, שהוא היה תלמיד מאוד קרוב של חזון איש, זה מצא חן בעיניו המקום הזה, וקנו את זה מחייו. זה החלקה שהוא יהיה לעצמו, בחר לעצמו, לא ולרבנית. תודה, מוטי קסטל. פה יתאמן בעוד כמה דקות.